זה מקטמון. המקטמון שלנו אומר דבר כזה. אנחנו למשל נפגשים ביום הראשון כאן בשייח עלי, שזה המקום הזה, אני מקווה שרואים את הקפצוצים האלה פה. אנחנו מקבלים כתב חידה. ברגע שענינו על החידה, את התשובה הנכונה, אנחנו מקבלים את נקודת היעד. בואו נאמר למשל לצורך הדוגמה שהיעד הוא כאן, במקום הזה, איפה שאתם רואים את הנקודה הזאת. נעשה אותה עוד פעם. פה היעד, זה הנקודה, היינו בשייח עלי ואנחנו יכולים להגיע אל הנקודה. אז ראיתם איפה היא? תזכרו אותה. אז אנחנו מפה בשייח עלי, יש לנו שתי אופציות להגיע אל הנקודה הזאת. הדרך היחידה זה, הדרך האחת היא לרדת פה בשביל, לנסוע פה בכביש 3415, לרדת את כביש 3415, להגיע לשקף, ומתוך שקף להגיע פה לנקודה. כאן הייתה הנקודה. זו דרך אחת, היא תהיה הכי מהירה. אין יותר מהירה ממנה, מכיוון שהיא באמת עם מעט מאוד אתגרים טכניים, ירידה מאוד כלילה. מי שרואה פה את קווי הגובה יכול להבין ששייח עלי נמצא במקום גבוה, מפה יורדים למטה, לתוך הכביש, והופ, צ'יק צ'ק אנחנו מגיעים כאן לנקודה הזאת. אבל אם אתם תעשו את זה, אתם תאבדו הרבה מאוד נקודות והרבה מאוד דירוג. לעומת זאת, אם אתם תבחרו לרדת פה בשביל הירוק הזה, ממנו להתחבר פה לשביל הכחול, ממנו להתחבר כאן לשביל השחור הזה, ולהיכנס מפה ולהגיע לנקודה, זה למעשה הדרך המדויקת והנכונה לקבל את הדירוג והציון הגבוה ביותר. למה? כי יש משייח עלי, למי שלא מכיר, יש מפה ירידה לא פשוטה, די תלולה ומאתגרת. משם גם פה כל הדרך הזאת היא לא קלה, ופה גם יש איזשהו מעבר לא קל בדיוק כאן בנקודה הזאת, או שאפשר בכלל ללכת מכאן מהנקודה הזאת וזה יותר קל. בכל אופן כל הדרך שמי שיבחר לעשות דרך השטח, מן הסתם אם הוא רוכב טוב יעשה את זה יחסית מהיר, אבל לפחות יהיה לו פי 1.5 זמן ממי שיעשה את זה דרך הכביש. מי שרוכב פחות טוב, יכול להיות שיקח לו פי 3 זמן, כי מספיק שיהיו פה כמה נפילות ועוד כאן כמה נפילות ועוד איזה עצירה, אז עדיין ייגרם לו עיכוב. עכשיו, מה שזה אומר, זה שזה יכול להיות שאתם תהיו בקבר שייח עלי, כאן, פה בקבר שייח עלי, ואתם תהיו כקבוצה, כי בתדריך הזה, באירוע הזה אנחנו משתתפים בקבוצות של 5 לפחות, ואתם תקבלו בכלל החלטה שאומנם הדרך הזאת, בואו קחו בהנחה שהיא פי מיליון יותר קשה מהשביל הזה, אומנם היא דרך השטח ואתם יכולים לקבל עליה המון נקודות וזכויות, אבל כדי שבכלל תשלימו את זה, אתם מראש תבחרו ללכת מפה, לרדת איכשהו בתוך השטח, לא להיכנס לכביש. פה בבני דקלים אתם תחתכו לתוך כביש 3415, אבל לא את כולו מההתחלה, אלא רק לקראת הסוף, שזה יוריד לכם מהניקוד, אבל יאפשר לכם לסיים את המסלול ולעשות אותו בצורה הכי מיטבית עבורכם, כי בדרך של השטח, אתם אולי תשלימו את המסלול, אבל זה כל כך יעכב אתכם וכל כך יוריד לכם, שזה בעצם המהות של כל האירוע הזה. אז מקווה שהצלחתם להבין את זה. אתם מוזמנים להיכנס גם לקבוצת הוואטסאפ שבקישור, וגם להיכנס לאירוע עצמו ולשאול ולהתעניין וכל מה שאתם רוצים. אנחנו כנראה גם נאפשר ספר דרך למי שזה מובן לו על מה מדובר, זה יותר אנשים שאוהבים לנווט בסגנון רלי. וזהו, הולך להיות אירוע מדהים מדהים מדהים.
וזה בעיקר תלוי בקבוצה שאתם, אנחנו חושבים שנכון לעשות נגיד רוכבי תנרה, מתאגדים יחד 4-5, טייגרים 4-5, KTM 4-5, אבל זה לא מחייב, אתם יכולים להיות גם 4-5 חבר'ה עם כלים שונים, ומי שבכלל לא מצליח להתארגן על קבוצה, אז אומר לנו ואנחנו מצוותים אותו לקבוצה כללית. זהו, זה הכל. תתאמנו, תתכוננו, זה הולך להיות משהו מדהים, וכבר יש גם גביעים ופרסים, גם מדליות. מדהים, מדהים, מחכים לכם.